טוב, יאללה, אנחנו מתקדמים, שאיפה לסיים את הנושא הזה של מוסר אנושי מול מוסר אלוקי, המקור של המוסר. ראינו שתי שיטות כלליות, אחת אומרת המוסר הוא אטרונומי, הוא מחוץ לאדם, הוא נובע מהחוק או מאלוקים, אין שום מקום לשיתוף רגש אישי, ורק לעשות את מה שמנחיתים עליך, ובכך אתה בעצם נחשב צייתן וראוי, כשומר חוק, או כאדם דתי, כביכול. לעומת זאת יש מוסר, תפיסה שאומרת שהמוסר הוא אוטונומי, הוא אישי, הוא נובע מהאדם, אין שום מקום לכוחות שפועלים מחוץ לאדם שמגדירים אותו, לאדרבה, האדם הוא מקור הסמכות, האדם יודע, האדם הוא הומני, הוא יכול לחוש את האמת המוסרית מצד היושר הטבעי שלו. דיברנו על זה שהמוסר העתיק היה אטרונומי, מונחת על ידי שלטונות עריצים או על ידי דתות עריצות, והמוסר המודרני אוהבים לראות אותו כאוטונומי, נובע מהאדם, בכלל התרבות המערבית, העידן המודרני, עידן הכפירה, אלוקים מוצא מחוץ למגרש, והאדם נוטל את המושכות לדעת את המעשה המוסרי, האדם מעצמו יוכל לפתח את הכל. דיברנו הרבה על הטעות הטרגית ומה שמנסים להגיד שהמוסר הוא או זה או זה. והרחנו הרבה להראות שכל אמירה קיצונית שהמוסר הוא רק כזה או רק כזה בסוף יוצרת המון נזק. בעיקר התפיסה שאומרת שהמוסר הוא אוטונומי. הוא רק עניין אישי שלנו יחסי שנובע מאדם ואין שום מקום לדברים מעלינו לקבוע את האופי של המעשה המוסרי. דיברנו על ההשלכות בתרבות, בחברה, באיזה נקודה הגענו וכולי, חמות העולם, הייאוש מאמת, דיברנו על כל הדברים האלה. זה כדי לדבר על מה שנקרא הסרת הקליפה מהתפיסות הקיימות, ומתוך כך, אני חושב שגם דיברנו כבר, התחלנו לדבר על הקריטריון והמקור למוסר, לפי התורה. אמרנו שבעצם השאלה שהכי אוהבים לשאול היא כשנוצרת התנגשות בין המוסר האלוקי, כלומר מצווה ממצוותיה של תורה, איזה הנהגה, איזה אמירה של תורה או של חז"ל, כלומר החוק האטרונומי, לבין ההרגשה האישית, המוסרית, הטבעית של האדם, מוסר הכליות שלו, זה המוסר האוטונומי, מי גובר? כך אוהבים לשאול, אוהבים את השאלה הזאת. היא מעמדת באופן חריף, כאילו, מי יכופף את מי? אלוקים או האדם? זה בעצם השאלה. עכשיו, זו שאלה מאוד לא טובה, בגלל שהיא שוב מניחה את אותה טעות, שמישהו צריך לכופף מישהו אחר. היהדות אומרת משהו אחר לגמרי, וזה כבר גם כן אמרנו, אני חוזר. היהדות אומרת, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. בורא עולם מצפה מאיתנו, שנשכיל לראות את שתי מקורות המוסר שהם בעצם אחדותיים והם בחינת אחד דיבר אלוקים שתיים זו שמעתי. אנחנו רואים שתיים אבל באמת זה אחד. אז דיברנו שמצד אחד זה נכון שהשם העניק לנו את המוסר מבחוץ, את התורה, את המצוות, לא אנחנו יצרנו את זה. מצד אחד כל המוסר התורני היהודי הוא אלוקי, הוא אטרונומי, הוא בא אלינו מבחוץ, הוא נחת עלינו בהר סיני. מצד שני כל המוסר חייב להיות אוטונומי אישי, כי גם באדם יש נשמה אלוקית. באדם יש צלם אלוקים, באדם יש כבר הכל. האדם ישראל יש בו הכל. רבה, התורה נבראה מתוך הבתה בישראל. שערי ישראל קודמים, אומרים חז"ל התורה. קודם כל ישראל ואחר כך תורה. עד כדי כך שיכול להיות שעומדים לפני הר סיני ולא מקבלים את התורה ואומרים דיינו, כי ננביע אותם מתוכנו במהלך הזמן. מה שדיברנו, מוסר כליות של האבות, שהכל נבע מבפנים. זה בעצם התוך שבקליפה, זה הנקודה האלוקית שיש בתפיסה המוסרית המודרנית, שמאמינה בכל ליבה שבאמת הצו המוסרי חייב לנבוע בסוף מהאדם. הם צודקים. אבל יש פה נקודה אלוקית אמיתית שהיא נכונה. נכון, הכל ישנו כבר באדם. כל האמת, כל היושר, כל המוסר, נכון, הכל באמת טמון באדם, זה הצד השני, שהם צודקים בו. זאת הנקודה האלוקית שבה הם מוחזים ונלחמים עליה.
רק שהם שוכחים את הצד הראשון שהזכרנו. אבל מה, איפה נכנס את זה של האדם ביהדות? אז תכף נראה. אז הנה. אז בואו נחזור על מה שככה אמרנו כאן כבר. מקום מספר 4. אז הרב אורות הקודש אומר לנו, מקום מספר 4, אסור ליראת שמיים שטחה את המוסר הטבעי של האדם. כי אז אינה עוד ליראת שמיים טהורה. סימן ליראת שמיים טהורה היא כשהמוסר הטבעי הנטוע בטבע הישר של האדם הולך ועולה על פיה במעלות יותר גבוהות ממה שעומד מבלעדיה. הרמה הפשוטה פה זה בחינה דרך ארץ קדמה לתורה. הרמה יותר עמוקה בדברי הרב היא השאלה, למה אסור שיראת השמיים שלי, כלומר קבלת עול מצוות שלי, ידחק את המוסר הטבעי, את ההרגשה שלי, מה מוסרי, מה לא מוסרי. למה צריך לשאוף להזדהות, להבין, להפנים, להתחבר מבפנים עם המוסר האלוקי? למה? מה קרה? אז זה מה שהרב אומר, שאסור ליראת שמיים שיתחק את המוסר הטבעי. אתה חייב להגיע למדרגה במהלך החיים שבה המוסר האלוקי, אתה כבר לא רואה אותו כצו חיצוני. אתה חש מתוך העמקה הגדולה של דעת אלוקים שהוא נובע ממך, שהוא חלק ממך, ואתה חייב לשאוף להגיע למדרגה כזאת ואתה יכול. תכף נדבר על הגבולות של זה. אתה חייב, כי אחרת אתה תשקר לעצמך כל החיים, כאדם דתי. אתה תגיד שצריך ללך בדרכה, וזה מצווה מדאורייתא, מהו חומפת הרחום, והנהגתו, וטוב השם ורחמיו כל מעשיו, אבל באמת יש לנו מצוות שאתה לא באמת מאמין בזה. אז אתה משקר לעצמך. אז יראת השמיים שלך היא לא אמיתית. זה לכל היותר יראת העונש, אבל זה לא יראת רוממות. כי אתה לא באמת חש את הרוממות האלוקית. הפוך, היא סותרת אצלך המון דברים. אחרי המיירה, אדם צריך לשאוף להגיע למדרגה שהמוסר האלוקי נובע אצלו מהנשמה. שגם אם לא היה מוסר אלוקי, האדם היה ממציא אותו. זה השאיפה לפי היהדות. שהמוסר האלוקי הופך להיות הצו המצפוני האישי של האדם. תכף נראה איך מגיעים לזה שוב. הבאנו פה את הרמח"ל, אני לא אקרא עכשיו ככה כדי שנספיק, הרמח"ל בדעת תבונות, שמדבר הרבה שהאדם חייב כמעט בגדר של מצווה לדעת את אלוקים, להבין את אלוקים. פסוקים רבים מסביב לעניין הזה. אומר הרמח"ל, יכול היה השם לברוא עולם בלתי מובן. השם בכוונה בורא עולם, מובן, מדורג, עם פרטים, עם שכבות ביניים, כדי שהאדם יבין מתוך העולם את מעשה השם, את הנהגתו, את רצונו, את מידותיו, את דרכיו. בורא עולם רצה שנרדוף אחרי הדבר הזה. אז זה קשור מאוד למה שאנחנו כאן אומרים. אם לתת איזה ככה מקור או שתיים, או אולי לא, יש כאן מקור יפה ברטב"ז, פשוט הרטב"ז, חלק ג', מקור מספר 6, אומר דבר מאוד יפה. הרטב"ז, כן, רבי דוד בן זמרה, חי בערך לפני 500 שנה. אז הוא נשאל שאלה מצמררת על ידי יהודי. יהודי אחד שאל אותו, אם לפי התורה הוא צריך לגדוע את ידו, לחתוך את ידו, כדי להציל את חיי חברו. נניח שיש סתירה, לא יודע איך זה קרה שם איזה מקרה. מה הרטב"ז? אה? אפשר? כן? מה למשל? סתם, זה מה שאומרים, זה סתם מישהו שרוצה להתעלל. כן. או שתוריד את זה, אולי יש חבר שלך. יכול להיות, אולי יש גם מצבים, צריך לחשוב. אבל הוא נשאל אם חייב לקטוע את ידו כדי להציל את חברו ממוות. מה הוא עונה לו? תראו מקור 6, נראה חשובה מאוד של הרטב"ז. ותו דכתיב דרכי הדר כנועם. וצריך שמשפטי תורתנו יהיו מסכימים אל השכל והסברה. ואיך יעלה על דעתנו שיניח אדם לסנא את עינו או לחתוך את ידו או רגלו כדי שלא ימיתו את חברו? ילקח איני רואה טעם בדין זה, אלא ממידת חסידות. ואשריכם כל מי שיוכל לעמוד בזה. אז מצד אחד הרטב"ז אומר, לא יכול להיות, שאתה שואל אותי את השאלה הזאת, לא יכול להיות. אדם, הרגשה הטבעית של רוב האנשים, להתקומם אל הדבר הזה, נכון? שאני אדם לחתוך את היד שלו בשביל להציל. יש איזו התקוממות מוסרית כשאתה אומר לעצמך עולם. אתה הולך על זה או לא? התחושה הטבעית היא לא. אז הוא אומר, לא יכול להיות שהתורה תגיד כן, שחייב לעשות את זה. כי אם הדבר הוא סותר באופן קיומי את הרגש הטבעי המצפוני, לא יכול להיות שזה יהיה אסור.
שזה מה שהתורה מצפה ממך. מצד שני, מידת חסידות, אשריך אם תגיע לזה. אם אתה תגיע מהמדרגה האישית שלך, המצפונית, המוסרית, להכרה שזה ראוי, אני לא אגיד לך שזה לא מידת חסידות, אומר הרדב"ז. כי יש בחינה כזו, כן? של מסירות נפש. אבל צריך לנבוע ממך. כן? אז זה ככה דוגמה יפה למתח הזה שהרדב"ז ככה ברגישות מנסה לסרטט אותו. מעניין כי הוא אמר ולא אמר. כן, אבל זה יפה, כי זה המתח ככה. זה פשוט צריך לנבוע ממך, זה העיקרון. כן, בדברים כאלה לפחות, שזה באמת... כן. עכשיו תראו, אנחנו בזמנו דיברנו, למה חייב, למה מוסר אנושי חייב שיהיה מעליו מוסר אלוקי? אז הערכנו הרבה לתאר את השחיתות התרבותית שנוצרה במאה השנים האחרונות, כשדובר רק על מוסר אנושי. כמה רוע האדם יצר, כמה פרות קדושות נשחטו, וכמה ריקבון פשע במערכות החיים. דיברנו על זה גם הנאצים, כל הדברים. הכל בעולם נטול אלוקים, האדם הביא יותר רוע ממה שהביאו כל הדיקטטורים והכנסיות. מלחמות העולם וכו'. דיברנו על הבעייתיות שיש מוסר אנושי שהוא בכוונה מנתק מעצמו כל מלכות שמיים של איזושהי הנחיה אלוקית. על הבעיה בזה. אז רק נקרא מקור השתיים, אני צריכים להביא את זה פעם, הרב אורות הקודש גם, חלק ג' מדבר על זה, כמה משפטים חשובים, מקור שבע. הרב אומר, הטבע אינו יודע ממוסר וצדק כי אם שואף לחפצו, לבנות ולהרוס, לנבל ולהצמיח. זה הטבע של האדם, זה הטבע הטבעי, כן, שנער רוצה להתפרץ כי הוא מלא במים, הוא לא בודק אם יש ילדים בדרך. הוא ישטוף ויהרוג את כולם, אין לו בעיה. אותו דבר מבחינת נמשל, הטבע של האדם, הטבע החיצוני, שהוא לא מודרך, זה הכוונה. Okay. המוסר של חול, אומר הרב, אינו עמוק, כלומר האנושי כשהוא לבדו. אין להדרכה זו תפיסה עומדת בפני הסתערות של תאוות שונות. לא יש עצה אחרת, כלומר אין, כי אם שיהיה המוסר של חול, מודרך על פי המוסר האלוקי. עוד משפט המוסר לא יעמוד בלא מקורו. אור אין סוף, כן? הרב כאן רומז לכל העוולות המוסריות שיוולדו במין האנושי, כשהוא ינתק את המוסר ממקורו האלוקי המוחלט, ומה שראינו, מספיק להסתכל מהשנים האחרונות, רואים שהוא צדק מאוד בכל מילה, כמעט בכל דבר שאתה לא נוגע. והסיבה היא שמה לעשות? לאדם יש גוף. האדם עם כל מה שיש בו נשמה ואמון עמוק בעצמו, באידאה של זה הוא צודק, אבל באופן מעשי, האדם של היום הוא עדיין לא כזה, הוא עץ הדעת טוב ורע. האדם של היום הוא בלול מרצונות טובים ורעים. וכל פעם שאדם מנסה להזרים מתוכו באופן מוחלט איזשהו צו מוסרי, בלי שהוא מגביל אותו ומאזן אותו ובונה אותו לפי המוסר האלוקי, כמעט תמיד זה יגיע לאיזושהי נקודה של השחתה. ראינו גם את הסוציאליזם, שבא בשם כביכול ערכים חברתיים של שוויון, וכמה רוע השתחרר מצד התאוות שעדיין קיימות בתוכנו. ומה עשו למי שלא חשב ככה? לכל הדברים היהודיים שם בברית המועצות של סטלין. אפילו הפמיניזם, דחף פנימי אותנטי להרים את האישה, לתת לה כבוד, מעמד, שוויון, הכל נכון, הכל מוצדק. אבל בגלל שזה בא רק התפרצות טבעית, בלי שחיפשו את ההגדרות השלמות הרוחניות של מה זה אישה, מה זה איש, מה התפקידים, כלומר, מה המוסר האלוקי אומר, נוצר מצב שהלכו אל הקצה. הלכו אל הקצה עד שאמרו אישה וגבר חד הם. כן? צריך שיהיה שוויון, כלומר, שכל מה שגבר עושה, אישה עושה. מה שאישה עושה, גבר עושה. אסור שיהיה הבדלים. ואז במהלך כמה עשרות שנים נוצרה תוצאה איומה שבו נמחקה אישה. האישה גילתה שהיא בעצם הפכה להיות גבר. תחושת חנק גדול על הנשיות, על המיוחדות, ואז פתאום הפמיניזם הולך לקצה הפוך לגמרי, אחרי שחש את הנזק שיצר לעצמו, שנמחקה האישה, מתוך רצון להידמות, ואמרו בדיוק הפוך. יש הבדל אינסופי בין גבר לאישה, צריך להפריד כמה שיותר את התחומים. אז זו אמירה הפוכה, גם בה יש נזק. אי אפשר להקים משפחה ככה. כן, כל הנושא של הקמת משפחה זה מתוך הבנה שהבעל קצת חסר והאישה קצת חסרה, ואדרבה, השילוב ביניהם יוצר שלמות. יש משהו קצת יומרני בפמיניזם יותר קיצוני, בחברה אחת,
אישה צריכה גבר כמו שדג צריך אופניים. לא, בעצם זה כל כך, אנחנו כל כך מיוחדות, שבכלל לא צריך את המין השני. אז שוב, כשהערך נובע רק מבפנים, עם התעצומות שלו, למרות שבמקור הוא אמיתי, אבל הוא לא מקבל את ההנחיה האלוקית שמעדנת ומופיעה אותו בצורה נכונה, אז כמעט תמיד אתה בורח מקצוניות, עם התאוות שמסביב ועץ הדעת עוברה שזה מי שאתה, עד שנתוקן, והדברים יוצאים בצורה מעוותת עם מורה וחיסרון. אפשר להראות את זה בהמון המון דברים. כן. ראינו שיש דבר כזה שנקרא מוסר אבות, שהאבות נשאו מקריותיהם בתור... קיצור, הישרה הפנימית, שזה הספיק והוביל אותם ישר לתורה. אז איך, אז כאילו למה... אז למה פה יש לי, יש אומר ברוך בורות הקודש, שהטבע אינו יודע מוסר וצדק, אם שואף לחפצון, לבנות, להרוס, לנבל, לעצמי. הטבע של היושר, הטבע של האדם, הטבע של ה... של ה... לא, זה הטבע, שכתוב פה הטבע, אל תחשוב, זה לא מדובר כאן על הטבע הנשמתי. Okay. מדובר על הטבע החיצוני, הגלוי של האדם הבלתי מתוקן. זה ברור שאם עם ישראל, אם העולם, היה מתרומם למדרגת האבות, שזה כבר טבע מתוקן, כן, אז זה ודאי שבנקודה ההיא, אז אפשר לזרום, כי מה שיזרום זה צדק, זה יושר, זה אמת. מה שאני מנסה להגיד זה שהאדם בפנימיותו הוא ישר. נכון. אוקיי, אז זה מה שרציתי להגיד. אבל הישרות הזאת איננה יכולה להתגלות. לפי מצבנו החסר, יש לנו עוד הרבה תאוות, נכון? ומושפעים חזק מאוד מהחיסרון של עץ הדעת טוב ורע, אנחנו בלולים מטוב ורע, וכל זמן שאנחנו כאלה, הישרות הזאת לא פורצת מאליה. היא חייבת את הסייעתא של, של המקור האלוקי, של המוסר האלוקי, שיחשוף לעצמה מי ומה נכון לה, ואיך מאזנים את שאיפותיה. לעתיד לבוא, נכון? נחזור לעבוד. לעתיד לבוא, לא יאמרו עוד איש לרעהו, דעו את השם, כי כולם ידעו אותי מקטנה ועד גדולה, נכון? נגיע לימים כאלה, של הלוח ליבם הכתבנה, שבה הכל ינבא מבפנים. טוב, עזרת השם, אנחנו נגיע לזה. אבל כל זמן שאנחנו עוד לא שם, אסור לחיות באשליות שאנחנו שם, כי אז הנזק הוא אדיר. כן, זה כמו שתגיד, ילד קטן, אני נותן לו שהוא יבחר, אני לא מנסה להפעיל שום עניין חינוכי עליו. הוא יבחר את דרכו, מה יצא? עייר פר האדם יולד, משום שהילד הזה הוא עדיין לא רק נשמה, הוא הרבה גוף הרבה שטויות, צריך הרבה לעזור לו לנסוע בטלטלות החיים. אז זה מה שהרב קוק מציע, האדם, מה הסינתזה פה? האדם פוגש את המוסר האלוקי, האטרונומי, התורני, דרך המצוות, דרך חז"ל וכו', לאט לאט הוא מפנים אותו, הוא מבין אותו. הוא מעמיק בו, הוא מברר אותו, עד שלאט לאט הוא הופך להיות חלק ממך. ואתה מרגיש ומתרומם להכרה שבאמת זה צו המצפון שלך, שזה הדבר הכי אמיתי, שצריך לרדוף אחריו, ואדם באמת מרגיש שגם אם זה לא היה נאמר, אז כזה הייתי, וככה הייתי רוצה להיות. אדם חייב לשאוף אל המדרגה הזאת, שבה המוסר האלוקי הופך להיות עניין אישי, אוטונומי, משלנו, שנובע מהאדם. ומה קורה אם אתה לא רואה את המוסר האלוקי באיזה מצווה, או הנהגה אלוקית, או איזה פסוק? אז מה אתה עושה? סימן שצריך להעמיק עוד, שצריך לברר מכיוון אחר. סימן שצריך, השאלות, אדרבה, השאלות הן מאוד חשובות. כי השאלות, הנקודות שבהן אתה חש שיש כאן עוד פלח, שכבה, לא מוסרית, במצווה, איזה פרט, אדרבה, השאלה הזאת היא מרוממת אותך להכיר באופן עמוק יותר את רצון השם, את המוסר, את האמת האלוקית, שהיא בסוף גם שלך, היא בסוף גם שלך, אתה נבראת ממנה, כי גם לך יש צלם אלוקים בנשמה, זה מהותך. מה שלא נבין, אז נדע שלא הכל נפתר ברגע. בעזרת השם, לעתיד לבוא דברים יתבררו. ויש פה, טוב, תכף אנחנו נדבר בשאלת הגבולות ובעניין הזה, זה בהמשך. בכל מקרה, זאת האמירה הבסיסית הראשונה, אנחנו עוד נחזור אליה.
ופה אפשר להיכנס קצת לכל העניין של מחיית עמלק, כאילו כסוגיה. מחיית עמלק במבחן המוסר האלוקי. אפשר להיכנס לזה, אני רק אמיד החשש שלי, שאז אנחנו לא נספיק לסיים, וזה, אז בוא נעשה ככה. אנחנו נמשיך כאילו שאנחנו לא מתייחסים לעמלק, ואם ישאר זמן נתייחס גם לעמלק, כי זה כבר באמת סוגיה ספציפית. אני רציתי להביא אותה כדי סתם לתת איזה דוגמה, איך אפשר להתבונן בדבר שכלפי חוץ נראה לא מוסרי. אבל זה באמת כבר דוגמה, אנחנו צריכים קודם כל ללטש את העיקרון, ואז אם יהיה זמן נחזור גם לזה בעזרת השם. בסדר, אז תזכירו לי, או עכשיו או פעם הבאה, מה שנחליט, נראה. בואו נראה פה את הרמח"ל. אומר הרמח"ל, בדעת תבונות עוד זין, מקום מספר 10, אמרה הנשמה, המסיבות הגדולות בעולם המראות תמיד לכאורה הפך ההשגחה, חס וחלילה. כל שכן שאין הסברה או הסוף העניינים לאחד הם מגיעים. מה רוצה האדון ברוך הוא בבריאותיו, למה הוא מנהלם, מה אחיד כל אלה וכו'. כי מעשה השם יברך נראה בהם רוחב כל כך גדול שאין שום לב להכיל אותה וכו'. אמר השכל, אבל יש בכלל דברים קשים ועמוקים מאוד, כגון צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, שמתקשרו לגדולי החכמים והנביאים, אפילו למשה רבנו שאי אפשר להשיגם. איך את רוצה שאני אסביר לך את כל ענייני האמונה וההשגחה? יש דברים שאפילו משה רבנו לא הבין. עד הסוף, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. אמרה נשמה, הפרטים שלא אוכל להבין, הנה אניח. אך שהכללים לפחות יהיו ביד ישר. שידע על כל פנים עצה וסברה ישרה בכל רוחב הדברים האלה. ואז מה שלא תסגיר לידיעתי, אומר לעצמי, לא עליך המלאכה לגמור. עוד מקור מאוד חשוב בעניין הזה, בהמשך פה, אמר, מקור מספר 11, ועד כה זרה אני השם לבאר לך מה שאת צריכה לו בעניין הנהגת השכר והעונש, אתה מבוא לבאר הנהגה השמית שזכרנו שהיא הנהגה מסותרת, אבל הולכת לתכלית של השלמות הכללי, ופה יתבאר עניין הכל תלוי במזל. אמרה נשמה, הזכרת לי דבר שאני תאבה להבנתו הרבה, כי הוא מהעניינים המתקשים עליי ביותר, ענייני המזל. על כן מתאווה אני מאוד לדעת אישור, אמר השכל, אבל כאן נמצא עניין צדיק וטוב לו, צדיק ורע לו, שאינו ניתן להיוודע. אמרה הנשמה, אם כן, למה הירותו ניהלם, רואים לי בכלל יכול לפרשו? הנשמה אומרת לשכל, למה אתה אומר לי שכדי להבין את המזל, צריך ללמוד צדיק וטוב לו, צדיק ורע לו, אם אתה בעצמך אומר, זה דבר שאי אפשר להבין. עונה לרמח"ל דבר מאוד חשוב. הוא עונה לנו, לצמאון שלנו. זה הכוונה שהשכל עונה לנשמה. אמר השכל, תחום יש לדבר עד היכן נבין, אחר כן נחדל לך. והנה עוד יהיה מה שדי לנו להתיישב בדבר, בראותנו יושר ענייננו, ומה שלא ניתן להיוודע לא נבקש. אבל תראי, כי מה שאינו ניתן להשיג, אינו מבלבל כלל האמונה, ולא מערבב את הדעות. כי הנה בעינייך תראי, כלומר אומר הרמח"ל, אני אראה לכם, כשאנחנו נלמד את הסוגיה, שאינו, כלומר תוספת הפרטים, אינו אלא תוספת ידיעה, בלתי מוכרחת לנו, אך הבירור המצטרך ליישוב הלב ולבירור האמונה יש ויש לנו, ולא עשה השם אלוקים דבר שהשתבשו בו בני אדם באמונה. לא יכול להיות שלא ימצאו ואז ישובו חלילה. על כן נאמר, וידעת היום והשבות האלה לבך, כי השם הוא האלוקים. ויש כאן אמירה מאוד מאוד חשובה של הרמח"ל. הרמח"ל טוען שהיכולת של האדם לדעת את השם, את ההנהגה, את ההשגחה, את סודותיה, את עומק המוסר האלוקי שבכל דבר, זה בדרך כלל מגיע ונעצר ברמת הכללים, ברמת העקרונות שבכל דבר, שבכל מצווה, שבכל הנהגה. כשזה מגיע לפרטים, למה לפלוני, למה לאלמוני, או למה הפרט הזה
במצווה מבין 10 פרטים לא באמת משתלב עם העיקרון הכללי שאתה אומר. ואיך העיקרון הכללי שאתה אומר על המצווה הזו מופיע בכל פרטיה? אומר הרמח"ל, לא תמיד יש לנו יכולת להבין, תכף נראה למה, את ההנהגה האלוקית ואת המוסר האלוקי ברמת הפרטים של כל דבר. כן, ברמת הכללים ודאי, אומר הרמח"ל, וזה באמת מה שאדם מבקש. אומר הרמח"ל, אני אוכיח לכם שכשאדם לומד סוגיה והוא מבין אותה בכללים שבה, את הצדק שבה, את היושר, את האמת, את המוסר, אז גם הפרטים כבר אינם באמת מעיקים על ליבו. משום שנקודת יראת השמיים שבאדם והאמונה אומרת לאדם שאחרי שיש הזדהות פנימית עם הכלל, אז ודאי גם הפרטים יתגלו במהלך הזמן. וכאן יש אמירה מאוד חשובה שאנחנו צריכים להגיד לעצמנו. תראו, עכשיו כמה אמירות מאוד חשובות. בכלל ועל דורנו בפרט בעניין הזה. אדם שחושב שבמצבנו היום אפשר לדעת הכל ולהבין הכל ולהסביר הכל ולענות על כל השאלות, הוא כמובן פתי גמור. התפיסה האמיתית היא, וזה נכון בכל תחום, שהאמת מתגלה במהלך הזמן. זה נכון גם במדע, זה נכון גם בהבנת האדם את עצמו, זה מתגלה לו במהלך הזמן, זה נכון בהבנת האדם את רעייתו ואת סביבתו, זה מתגלה לו במהלך הזמן, ויש לו שאלות כל פעם על הדרך, על עצמו, מי אני, מה טוב לי, מי זו שמולי, למה היא ככה, למה אני. במדע כל הזמן שואלים שאלות. אדם שחושב שיש תשובות לכל השאלות, הוא פשוט לא חכם, או הוא לא מבין איך הדברים עובדים בעולם שלנו, בכל התחומים. אין תשובות לכל השאלות, באף תחום, ודאי לא בתורה, באמונה ובמוסר. כלומר, התשובות ישנן, אבל ביכולת שלנו להגיע אליהם, זה יכולת שנוצרת במהלך הזמן. דור אחד מצעיד אותנו צעד קדימה, אל הבנות, אל עומק, והדור הבא בא וממשיך את זה. כמו במדע, כמו בהבנת נפש האדם, כמו בהבנת טבע העולם, כך בהבנת האלוקות. כך בהבנת המוסר. האנושות בטוחה שהיא מבינה הכל. עד לפני 400 שנה, פתאום בא הארי, משנה הכל. מביא דברים שלא נאמרו, שלא שמעו. הדברים פתאום מוסברים אחרת. חושבים שבעצם זהו, מבינים הכל, יש לנו הכל. פתאום בא החסידות. חושף את רבדים שלמים שאף אחד לא חלם עליהם בכלל בתורה. ואז הם בטוחים שהבינו הכל. פתאום בא הרב קוק, ואמר דברים שלא נאמרו בעולם. פתאום מבינים את התורה באופן אחר. וככה זה צועד כל הזמן, בכל שאלה, בכל סוגיה אמונית, בכל שאלה מוסרית, יש כל הזמן רבדים נוספים. ואדרבה, השאלות הן חשובות, כי הן הגורם שמזרז אותנו לגלות את העומק הבא. ואז גם כן להגיע לאמת עמוקה יותר, מוסרית יותר, ישרה יותר. זה נראה מאוד מאוד חשוב. אנחנו בדור שלנו, מה, אפשר להגיד את האימפרון? בטח. מה אתה אומר? איפה ראינו את זה באיזה פסקה? כי מי אומר את הדברים האלה? דברים חשובים. כאילו זה הרב מיקרון. רגע. מי אומר את הדברים האלה? לא יודע, זה דברים שעולים לדעתי מהמון מקומות של אנשים שעוסקים בתהליכים. לא, זה דברים שבאופן טבעי צומחים שלומדים אמונה, שלומדים את הדברים. אז נופלים, נופלת ההכרה הזאת. עכשיו תראו, יש פער מובנה בדור שלנו. כלומר, אנחנו בבעיה אמיתית. חשוב מאוד להגיד את זה. אוקיי. יש לנו בעיה מובנית. לנו שחיים דווקא בדור הזה. אנחנו דור המעבר בין הגלות לגאולה. כמובן אנחנו כבר בגאולה, ברור. מבחינת אנחנו איזה כמה דורות
שמצד אחד יש בנו את שאריות מן הגולה, מרגישים את זה גם בחברה הישראלית, מצד שני יש לנו כבר את כל השאיפות העתידיות בנשמה. כלומר, אנשים בדור הזה, כבר 100 שנה, רק עכשיו, רוצים לדעת, להבין, להתחבר, להרגיש כל דבר, שיהיה הכי אמיתי, הכי ישר, הכי צודק, הכי נובע ממני, הכי אישי, הכי אותנטי, ואם לא, קשה לאדם לעשות. אדם רוצה לדעת את אלוקים עד הסוף, ואם לא, קשה לו לקבל על עצמו למלכות שמיים, כי מפריע לו זה וזה וזה. אנחנו חיים בדור שבו יש שבירת כלים מאוד עמוקה. שמצד אחד כל האידאה הגאולית עם כל העוצמות הנשמתיות שבנו כבר דופקת על הנשמה. ואנשים רוצים לחבר פרטים עם כללים, רוצים להבין כל דבר עם מקורו, ואם לא, אז לא, קשה להם ליישם, לקיים, לא מתחברים, כל הדברים הידועים. זה מצד אחד, אבל מצד שני, אין לנו עדיין את הכלים ליישם את הרצונות האלה. התורה עוד לא נחשפה בכל עומקיה. הרי אומרים שכל התורה היא אבן בפני תורתו של משיח, אז אנחנו מתקדמים, יש קבלה, יש חסידות, יש הרב קוק, אבל עדיין אנחנו במסע הזה. התורה עוד לא נחשפה בכל עומקיה. ומצד שני יש לנו את כל השאיפות שזה כבר יקרה. אבל אין לנו עדיין את הכלים. אנחנו מפתחים אותם לאט לאט. אין מקדש, אין שכינה, אין נבואה, אנחנו מאוד חסרים. עם כל הרצונות הגדולים שלנו, אנחנו חיים בדור המעבר, אני קורא לזה, בין הפרטים, מהפרטים לכללים. בית ראשון זה דור של כללים, של אידאה אלוקית, של הרגשת האלוקות. בית שני זה ירידה אל הפרטים, כמובן זה ירידה לצורך עלייה. זה בית שני, חורבן גלות, זה עולם הפרטים. די למות שלך. החזרה לארץ ישראל היא החזרה אל הכלל, אל הכללים, אל האידאה, אל האורות. אבל האורות עדיין לא פה, כן, אבל הם מבצבצים, יש לנו את כל הרצון הזה. אבל אנחנו עדיין עושים על גבינו את הפרטים. אתם דוגמה הכי פשוטה מתורת ארץ ישראל. מדברים הרבה על כללים, על לחזור לירושלמי, למבט הארץ ישראלי, שרושם הנבואה, תמיד ניכר בה, ניכר בנו, אבל אין לנו עדיין את הכלים לסלול את זה. אנחנו מנסים וטועים, וקמים ונופלים ועוד. אבל יש לנו כבר את כל הרצון שזה יהיה. אנחנו חיים במתח נפשי אדיר. גם החילוניות מרגישה את זה ודאי, וגם אנחנו, בית המדרש מרגיש את זה. לכן כל כך קשה היום. גם לנוער הדתי, ודאי החילוני. אנחנו חיים תמיד בדור המעבר קשה יותר. לילדים שלנו כנראה יהיה אולי, אולי קצת יותר קל. ו... צריך המון המון ענווה בדור הזה. המון המון סבלנות בכל הדברים האלה, גם שעכשיו אנחנו מדברים, אבל גם זה נכון בהרבה דברים. הרבה סבלנות. אז תורה ציודה אומרים שלפני מותו, תמיד היה חוזר על משה רבנו שעומד מול הר סיני, ורואה את עם ישראל רוקד מסביב לעגל, וצועק, צריך עצבים של ברזל כדי לראות את זה ולא להתייאש. מה שמשה רבנו ראה שירד מהר סיני. הרב ציודה היה אומר ש... גם אנחנו בדור שלנו חייבים עצבים של ברזל. וזה חלק מכנראה מהצרות, מהקשיים של העקבת הנמשיך. המתח הנפשי האדיר הזה, כן? אז אנחנו רוצים כבר להבין הכל, להעניק, לדעת, אבל רוצים להרגיש שהמוסר האלוקי יהיה באמת אישי, משלנו. כן, אבל זה, אנחנו רוצים שזה יהיה. אבל מה לעשות שאנחנו עדיין, אנחנו, אין לנו רגישות באמת לקודש. אין לנו עדיין רגישות מספיק לטוב. אין בנו עדיין כנראה מספיק עומק של סלידה מירה, שנחוש הזדהות מלאה עם כל מיני דברים שנראים לנו לכאורה לא מוסריים. לכן אגב, ודאי שמצוות מחיית עמלק לא שייכת היום סתם כדוגמה, משום שזה באמת לא רלוונטי לפי מדרגתנו. זה לא שייך בכלל לפי מדרגתנו ומצבנו, שעדיין לנו על בכלל הכרה. של סלידה מוחלטת מרע, אנחנו עדיין בעצמנו עם הרע, נאהבים בו בכל מיני דברים, שלנו. אז איך נכיר את הרע המוחלט עכשיו ונסה ללחון בו? למה יש בעיות עוד עם עצמנו? כן, מצד אחד אנחנו קוראים המצוות שהן מבטאות דברים מוחלטים, שנובעים מעולם של קדושה וטהרה ונבואה ומקדש, אבל אנחנו עוד לא שייכים לזה, אבל אנחנו מרגישים שאנחנו רוצים את זה, ואנחנו עוד לא כאלה. כל האטמוספירה היא עוד לא
לכאורה בשינה. יש הרבה אורות, אבל אין מספיק כלים. הם מתפתחים לאט לאט במהלך הזמן. כלי ההבנה, אני מתכוון. הרגישות לקודש. היכולת להעמיק, להבין דברים עד הסוף. ופה באמת הרמח"ל אומר דבר מאוד חשוב. נכון, יש דורות ויש מצבים שהפרטים לא מבוארים עד הסוף. נכון, אתה מרגיש שעוד חסר לך. כמה שאתה לומד ומעמיק במצווה, סתם נגיד במצווה שלנו, מצוות שאתה מרגיש מוסרי, לא מוסרי. כמה שאתה מעמיק, אתה אומר, עוד לא הבנתי את זה על הסוף, זה בסדר. זה בסדר שיש עוד שאלות. זה טבע החיים שלנו. אנחנו במסע אל השלמות, אנחנו לא בשלמות עדיין. אנחנו במצב חסר, זה ידוע. השאיפות הן במקום. שאלת השאלות זה הכרחי. אבל עם הענווה, בנקודה שבה עדיין לא הבנתי, שזה לא חלילה יטשטש את הכללים, את העקרונות. זה באמת ככה נראה לי אמירה מאוד חשובה ככה לקראת סיכום, בכלל בכל התמודדות עם להבין את ההנהגה, להבין מצווה, מוסרי, לא מוסרי. יש פה נתח שלם שלא התייחסנו אליו. זה בדף השלישי, אני חילקתי לכם את זה בעבר, מי שהיה פה, זה ציטוט ארוך משום בתוך הרב קלנר בספרו כארי התנסה, שפה הרב קלנר ככה מדבר מה עם ישראל העניק לעולם, שבעצם מי שהעניק לעולם, ולמה אני מזכיר את זה? כי עד שאנשים ליגו שם, כאילו לא מבינים משהו בתורה ואומרים התורה היא לא מוסרית או דברים כאלה הזויים, תמיד צריך שיהיה ברגע כשעוסקים במוסר של התורה, שמוסר חייב שיהיה לו מקור אלוקי מעליו, אחת הכוחות הכי חזקות, עד שאתה אומר, תראה כמה התרבות מזוהמת, תראה לאן המוסר האנושי הוביל. טוב, הוא יגיד לך, תראה לאן המוסר הנוצרי הוביל. תסתכל מה היה בעולם העתיק. טוב, אתה תמצוא, צודק, אתה צודק, אני יודע שהמוסר הנוצרי זה השם ירחם. השאלה מה התורה אומרת. אנשים פוחדים ממוסר אלוקי כי הם פוחדים בעיקר מהנצרות, מהאסלאם, מדברים באמת קשים שנעשו בשם כל העניינים האלה. אבל לא מבינים שהמוסר התורני הוא בא ליצור דבר אחר לגמרי. ופה חייבת על יבוא אמירה כזאת. כשאתה עוסק במשטר במשפט כזה, שאתה צריך להבין, אדם חילוני עומד ממך, זה אתה אומר כאן משפט שזה פצצת אטום בשבילו. כשאתה אומר אותו משפט, מוסר אנושי, חייב שיהיה לו מוסר אלוקי מעליו, זה לא משפט שעובר מסך, צריך להבין את המשמעות. פה חייבים להסביר את הנקודה הזו לעצמנו קודם כל, מה שכאן הוא מביא על ההשפעה המוסרית של עם ישראל על העולם. וכידוע, התורה מוסרה אלוקי, ואנחנו יודעים, לא צריך להיות חכם, אני צריך לדעת ללמוד ולהסביר את זה, שכל חלקה טובה של תרבות, של מוסר, של איזו תפיסה נורמלית של חיים, באה לעולם תמיד בהשפעה ישירה או עקיפה מעם ישראל. תמיד. תקראו כאן את העמוד הזה, תראו את זה בעצמכם. יש הרבה מה לדבר בזה, אבל תקראו את זה. יש, חילקנו בזמנו, יש מאות הוגי דעות מהעולם שאומרים את זה. לא אחד ולא עשר ולא מאה, אולי אלפים, שמדברים על היסוד הזה, שמי שהעניק לעולם את המוסר, את עקרונות המוסר הבסיסיים והתרבות והאמונה הבסיסיים שלו, זה עם ישראל, זה פשיטא דמילתא. ולו מצד הדבר השטחי הראשוני, שהנצרות והאסלאם יצאו מהיהדות, עם כל הרע ששם אבל גם יש טוב. אז עד שאתה מדבר מוסר אלוקי, לא מוסר אלוקי, צריך לדעת שמי שהעניק לעולם את המוסר זה התורה. זה לא איזה טענה, זה מציאות. וצריך להפנים את זה. מבחינה מציאותית, המוסר, עקרונות המוסר, האמונה... אתה רואה, אבל מישהו שלא מאמין, מה אתה אחר? אז תקרא, תקרא פה. אני עכשיו לא, בכלל לא רוצה להיכנס, כי אני רוצה, יש לי שאלה דוקא להגיד לדברים אחרים. תקרא, לכן צילמתי את זה. תקרא את זה. לא יהיה לך הרבה שאלות אחר כך. לא, אני אומר לך. פה צריך פשוט לדעת את הדוגמאות, זה סתם להכיר את המציאות. זה פשוט סתם, הכירת המציאות הזו, מפגיש לך פעמים המציאות, אבל כאן, איך עם ישראל העניק לעולם את התרבות. זה נושא לא מסובך ללימוד. בכלל לא מסובך. זה לא מסובך ללימוד. תקרא את זה, יהיה לך את רוב הדברים כבר, את רוב ההבנה. אז זה ככה אמירה מאוד חשובה כשעוסקים בסוגיה הזאת. עכשיו תראו.
יש בעיה חמורה מאוד היום של בורות. בורות. כשמדברים על הסוגיה הזאת, של מוסר אלוקי, מוסר של התורה, כל מיני מצוות, כל מיני פרטים שאומרים, מוסרי, לא מוסרי, יש המון המון בורות. פשוט חוסר הבנה של העניינים. כל מיני ציטטות מחז"ל, האישה, על זה, על זה, כל מיני נושאים. מצוות. פשוט בורות עמוקה מאוד. זה בתמימות, לא מתוך רוע, בדרך כלל. ורוב השאלות נובעות מהמקום הזה. דרך כלל, דוגמה הכי פשוטה, שזה לא להאמין. אני כמעט התעלפתי ששמעתי את הדוגמה הזאת. אני קורא כתבה, בעקבות ההתבטאות של שר המשפטים אז, יעקב נאמן, הוא אמר שמתישהו ברור שהמשפט העברי צריך להיות צו המוסר של מדינת ישראל. הוא לא אמר שהמדינה צריכה להיות מדינת הלכה או כפייה. כבין העקרונות המוסריים שבמשפט הבאי צריכים להיות חלק מהחוק, דבר יותר טבעי מזה, מה הוא אמר? יותר טבעי מזה יש משהו אמר. הכי טבעי מעולם, מה עשו לו? מה עשו לו בתקשורת? צלבו אותו חי, קרו אותו, דרשו שהתפטר, כפייה דתי, הוא לא התכוון בכלל לכפייה. לא משנה, נעלו ברדיו שם, גם כן, נעלו את הרב שמואל אליהו, מה אתה חושב, נגבו את ההתבטאות של השר נאמן. במה המוסר היהודי יקדם אותנו במשהו? שואלת אותו המראיינת. את הרב שמואל אליהו, בלי להתבייש, לא יאומן. אז הוא נתן לה כמה דוגמאות, אמר אותה. ואז הוא אמר, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אמרתי שם. הוא אומר, איך יכול להיות שכל פעם שנשיא אמריקאי מושבע מנשיאות ארצות הברית של אמריקה הגדולה, הוא באמת שם את היד על התנ״ך, נשבע בספר הספרים, ואומר שתקראות המוסר והצדק הכל יונקים משם. זה המקור. הוא אומר, תסביר לי את. איך יכול להיות שמדינת ישראל, אחרי 2,000 שנה חוזרת לחיות, עם ישראל, שהעניק לעולם את התנ״ך, עם ישראל העניק לעולם את התנ״ך. זה פשוט, את המוסר, את הצדק, מי העניק את זה לעולם, אם לא עם ישראל? איך אנחנו מתכחשים לזה ויוצאים נגד השר נאמן ואומרים שהוא אמר משהו לא לגיטימי, זה הזוי. עד שבאנו לפה הולכים לפי המשפט האנגלי, הטורקי, הכל חוץ מהמשפט העברי. בעקרונות של המוסר, לא עכשיו ברמה של מצווה זו או אחרת. מה את אומרת? שואל אותה. מה היא ענתה? כלום, מה יש לה להגיד? היא יודעת שהיא טועה, מה היא תגיד? אז טוב, תודה רבה לכבוד הרב, ונעבור למאבטח הרמטכ"ל שחשוד באונס היה, זה פרשייה. אבל בהקשר הזה קראתי כתבה, ש... מי דיבר על זה? כן, אחד משרי המשפטים לשעבר. שנראה לי עד היום חבר כנסת. אז הוא גם כן תקף את הדברים של השר נאמן. הוא כאילו שר משפטים, הוא בא את השר משפטים, אז הוא תוקף את השר נאמן שהיה. ואז הוא אומר, איך הוא בכלל מעז להגיד שהמשפט העברי יכול להיות חלק מהמשפט הישראלי? לא רואה זה בכלל דברים שעבד עליהם הכלח, כך הוא אומר. המשפט העברי זה מוסר של פעם, זה לא דברים ששייכים לעידן המודרני. ככה הוא מדבר. אני אתן לכם דוגמה הכי פשוטה, ככה הוא אומר, למשל עין תחת עין. היעלה הדעת שאדם פגע בעין של חברו ונוציא לו את העין, כן? זה לא יעלה לדעת, זה מוסר בעצם, זה שר משפטים. זה לא, זה ילד בגן, זה לא יאומן, זה שר משפטים. אז יש בורות עמוקה ביותר בעניינים האלה, כן? וזה באמת בהשפעה הגדול. וצריך להסביר, ללמוד את הדברים, ללמד אותם, להסביר אותם בכל הסוגיות, בכל מיני דברים שעולים. כן, בכל מקרה באמת מרגישים דווקא היום, ובאמת זכינו, מתוך מה שזה באמת אמיתי מה שאנחנו אומרים, יש שם המון צמאון למוסר יהודי, לרוח היהדות, לאמירות התרבותיות שביהדות, יש היום המון צמאון לזה. לא, רואים את זה לא רק ברצון ללמוד וכל מיני דברים, רואים את זה גם בכנסת, רואים את זה. אחד המיזמים היותר חשובים שאני מכיר, זה מיזם צוהר לחקיקה, של ארגון צוהר. עומד בראשו הרב אוריאל גנזל,
וזה, מה המטרה של המיזם? צוהר היא בעצם גורם מייעץ לחברי כנסת שרוצים להציע הצעות חוק. מה המבט היהודי? מה המבט של התורה? מבחינה כאילו מוסרית, עקרונית. והם עובדים כמעט עם כל הסיעות בכנסת. יותר מ-60% מחברי כנסת פונים לצוהר. כן? על בסיס כמעט קבוע. שמנסחים הצעות חוק, לשמוע מה אומרת היהדות מבחינה מוסרית על הצעת החוק. והם כותבים בהצעת החוק פסוקים, חברי כנסת חילוניים, מישראל ביתנו, מהליכוד, מהעבודה. כותבים פסוקים וחז"ל, אתה לא מאמין, בהצעת חוק שהם אומרים. כי הם מרגישים שזה אנחנו, זה אנחנו, וצריך לחזור לשם באופן הכי טבעי. נראה לי רק מרץ והערבים לא פונים לצוהר בעניין הזה. אבל כל היתר פונים. דיברתי עם הראש של המיזם. אתה לא מאמין איזה ביקוש יש לזה. אתה לא מאמין, אומר לי איזה ביקוש. מי אומר? הרב אוריאל גנזל, הרב של הלבה. דיברתי איתו על זה. אתה לא מבין איזה ביקוש יש לזה. אנשים מרגישים את זה. כי זאת האמת. מה, אנחנו יהודים. זכינו שיש לנו את הדבר, יש לנו מוסר אלוקים. חפשים את זה. מה באמת בעצם הציע הרב נאמן בזמנו? מה הייתה האמירה שלו? לא, מתכוון, צריך לשאול יותר מהמשפט העברי, מדיני ממונות ובכל התחומים השונים של המשפט העברי, שבתלמוד. צריך לשאול משם עקרונות של מוסר ולהכין אותם בכל מיני תיקוני חוק והגדרות, כדי שהחוק הישראלי יהיה יותר יהודי, יותר יהודי, יותר מבטא את ההכרעה בין הערכים של היהדות, תפלטת הערכים המסוימים על פי היהדות. הוא דיבר, לא דיבר אצל השם מחר זה בגלל עניין תפילין. בכלל לא הנושא, לא רלוונטי. ושהעקרונות המוסריים של היהדות, שבתלמוד, זה המשפט העברי, יהפכו להיות יותר ויותר כן, אהרון ברק נלחם נגד זה, מלחמת אש וגופרית עליו, כן? נגד הנקודה הזאת. הוא אדם מאמין? מי? מסר דיוון. מה זה מאמין? דתי, כן? לא, ברור, אתה דתי. לכן תקפו אותו, אם זה היה רק זכין, אני לא אשים לו את זה. פשוט הבעיה זה הכיפה. אם היה בלי כיפה, לא אמרו לו כלום. אני חושב שגם אז זה אמרו. לא, אם אדם חילוני אמר את זה, הפוך, היו מעריכים את זה. אם זה אמר חילוני, עוד שהיו מעריכים את זה. דבר מעניין, צריך לחשוב על זה. אחרי היה אומר את זה איתן כבל, היה אומר את זה... איזה ככה, מישהו אחר, תשמע, תחשוב, נראה מה אתה... אלא אתה דבר שווה במחלוקת, אבל שווה דיון, היו מעלים דיון ברדיו, לא ישר מעלים ותוקפים. טוב חברים, תראו באמת בסוגיה הזאת, אפשר להביא המון סוגיות ספציפיות, אם זה מחיית עמלק, אמרנו, נישואי כהן וגרושה, וממזר, וחליצה, ו... וכל מיני דברים שצפים, כל מיני מצוות, כל מיני פרטים שכך מסתובבים סביבנו ושמנסים להבין אותם, אמירות בחז"ל. זה נראה לי אפשר שנה שלמה ללמוד את הדבר הזה, כי יש שם המון סוגיות שאפשר לברר אותן. אנחנו לא ניכנס לזה, כי יש גם ספרים שעשו את זה. מי שירצה, נכווין אותו, שיסתכל. כי יש לנו עוד הרבה נושאים אחרים לגמרי, גם כן ללמוד. סוגיה אחת, לא? לא יודע, זהו, אני לא יודע אם אמצעים שייך, לא יודע, זה... מה למעשה צריך להיות מוצאים? כן, נראה לי... מה? לפחות סוגיה אחת, זהו, לא? לא, תראה, אנחנו נלמד ממילא, דוגמה, אחת הסוגיות שאנחנו נעסוק בהן פה, אקטואליה אמונית, זה היחס של היהדות לעבדות. זה גם סוגיה שהיא על גבול המוסר והלא מוסר, אנחנו נלמד אותה. עוד סוגיה שממילא נעסוק בה זה היחס של היהדות לצמחונות מול מה שהחברה אומרת על זה. אז זה גם כן סוגיות שקשורות להמון מצוות. כן, סוגיות שקשורות להמון מצוות, ויש עליהן גם טענות מוסריות, כאילו. ממילא נעסוק בזה, כי זה חלק מהאקטואליה של החיים שלנו. אבל לכן, בסדר. טוב, אז מה למעשה אנחנו צריכים ללמוד מהסוגיה הזאת? בקצרה ככה, אז... בקצרה. אנחנו רואים שכמו תמיד, יש נקודה אלוקית אמיתית בדברים שעם ישראל אומר.
גם אם בהתרסה. הוא מחפש את הנקודה האלוקית, את ההזדהות, את יראת השם, את, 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 את מושג להיות הטבעי. האדם רוצה שזה יפרוץ, הוא רוצה, והוא צודק. עם זאת צריך לזכור שכל מה שאדם אינו מתוקן, זה סכנת מוות להתמכר לזה. וזקוקים אנחנו להשלמה ולהנחיה של המוסר האלוקי, שהוא מסמל לנו את הגבולות ומגדיר לנו מי אנחנו, איך מסמנים את התאוות ומעמידים את השאיפה המוסרית על מקום מדויק יותר. וצריך לשאוף ולהבין את המוסר האלוקי. אבל איך נכנס בכל דבר הזה המוסר של האדם עצמו? מה זאת אומרת? יכול להיות שאני פה רק מוסר אלוקי. אתה עושה מה שהתורה אומרת. אתה יודע, אתה צריך להבין את זה, זה, אתה נתב את המוסר שלך למוסר האלוקי. אבל אין לך פה את המוסר שלך עצמך. אם אני עכשיו חושב שהמלך לא צריך להימחות, לא אגיד לי, טוב, זה לא באמת, לא צריך להימחות. אני אגיד לך, למה אתה צריך להבין את המוסר האלוקי? אז מה שאנחנו באמת, מה שאנחנו כן נעשה, זה נטו מוסר אלוקי, רק שתוכלו להבין, צריך להבין את העומק שלו. אבל אין פה את המוסר הנשמתי. הנשמתי זה בשאלת הלמה צריך להיות מודרכים לפי המוסר האלוקי. שאלת הלמה, וזו תפיסה אמונית שאין בדתות האחרות. התפיסה האמונית של עם ישראל אומרת שכשם שבורא עולם נתן לנו את התורה, הוא גם ברא לנו את הנשמה. בנשמה של האדם יש הכל. בנשמה של האדם יש את כל הטוב, את כל המוסר, את כל היושר. והשם לא אומר שום דבר שלא קיים גם באדם. כן? זה לא האמירה הדתית הקלאסית שבורא אמר לך לעשות ככה ותשתוק. כי הוא בורא ואתה נברא. ואתה צריך להיות דתי, ובזה אתה נבחן. שאתה דתי אתה מקיים את הרצון האלוקי. אמירה די חיצונית. אמירה יהודית אומרת שכל מה שבתורה זה גם מי שאתה. כי מי שברא את התורה גם ברא את נשמתך. הפוך. השם ברא את נשמתך, ומתוך הבטא בא הוא ברא את התורה. לא הפוך, כן? הכל מתחיל אצלך, לא בתורה. התורה רק מגלה לך מי באמת אתה, מה מסתתר אצלך. וזה מרחב של... כן, תראה, תכלס... כאילו תכלס מה שאומרים את זה, זה כאילו רק לפי התורה. מה שבאמת המוסר שלך אמור להיות, ואתה רק צריך לגשר את ההבנה, כאילו. אבל תכלס... תראה, ברור שכל מה שאנחנו אומרים... הוא מתחיל גם, הוא מתחיל מאמונה. מה שאנחנו אומרים פה, הוא מתחיל מאמונה. שהשם ברא את האדם. בורא התורה הוא בורא את האדם. השם ברא את התורה לפי נשמת האדם. כל המוסר טמון כבר בנשמה של האדם. רק הוא מתגלה ואנחנו חושפים אותו דרך התורה, שבא לעזור לנו, להכיר את מי שאנחנו. ברור שזה מתחיל מאמונה. זה אמירה אחת. החידוש הוא, שאדם צריך לשאוף, נרדוף, להזדהות, להבין ולפגוש את המוסר האלוקי בקרבו. ואסור לו להסתפק באמירה שהמוסר הוא אלוקי וזהו, מה שהיו כאלה שטענו. אסור לאדם להסתפק באמירה הזאת. ומתווסף לזה מה שאמרנו, שההיסטוריה מראה שבאמת המוסר האלוקי, כשעם ישראל מממש אותו ומבין שהוא הצו שלו, זה באמת בסוף מה שמתקן את העולם. ניישר אותו. זה מה שאומות העולם נקלוט מאיתנו בסוף. את הדברים האלה. בתנאי שהמוסר האלוקי מגיע באמת ממקום טבעי ופנימי נכון לאמיתי. זה השאיפה, שכך זה יהיה אצל האדם. וזה מסע של חיים, מה שדיברנו. אז כאילו אין פה את המוסר של האדם. אני חושב שיש גם יש מקום אפילו ללכת ולהגיד שכאשר הבן אדם לא שלם, והמוסר הטבעי שלו לא מספיק נכון וטוב, אז הוא גם עלול ללכת ולפרש את המוסר האלוקי לכיוון לא טוב, ולקחת אותו לכיוון שלו, לכיוון שהוא בשגיגתו לוקח אותו לכיוון לא טוב. הוא אומר, טוב, אז כנראה שזה מה שהתורה התכוונה אליו, ולוקח את זה כאילו... כן. תראה, לפי האמונה, מה זה משל האדם? תגיד הפוך, השאלה אם יש לתורה. המוסר מתחיל מהאדם, כי האדם נברא בצלם אלוקים. וישראל קדמו לתורה. מה זה מי של האדם? המוסר מתחיל מהאדם. רק במצב החסר של היום, האדם לא מצליח לחשוף את הכל לבד. לעתיד לבוא, זה באמת מה שיהיה.
הכל יחזור לטבע, שינבע רק מהאדם. כאילו שהאדם אין לו את המוסר האלוקי כבר. והכל ייחשף מהאדם, בלי עזרה מבחוץ, כביכול, כן? לבינתיים צריך את, את, את האמצעי החיצוני שבא ומגלה לאדם. מי הוא, מה טמון בו, לעתיד לבוא, הכל יפרוץ מהאדם. כאילו התורה היא מנחת הדרך איך האדם אמור להיות, וזה המוסר שדע. אבל באמת, אז הכל התחיל מהאדם. כן, בסדר, אבל עכשיו תכלס אתה לא רואה את זה. נכון, אני אומר עכשיו שהמוסר שלי זה שהמלאק לא צריכים כולם להימחות. אז זה חלק מהמתח שתיארתי, שהחיים שלנו שרויים בו. זה חלק. טוב, אנחנו נתחיל לעצור.